אז פגשתי אותם, את הנחמדים האלה. טוב, מצבם לא מי יודע מה. למה מורידים אותם? זה הפך להיות איזשהו מטרד. שמים אסימון? ומחכים, ולפעמים זה מצליח, לפעמים לא. נכון. סליחה, אפשר לקנות אצלכם אסימונים? לא. מי לא זוכר את הציבורי החביב, שפעם תפס ופעם לא? מת, אבל החלוטין. שלום. קו הטלפון מנותק זמנית לתיחות יוצאות עקב אי-תשלום. התפשלו יש הודעה מוקלטת. וגם אם לא שמנו לב, הוא יצא לנו מן החיים. תגיד, אדוני, אולי אתה יודע איפה יש לו פלאפון ציבורי? יש עוד דבר כזה? היה פה. אין? לא יודע. בדרכים, בימיו האחרונים של הטלפון הציבורי בירושלים. ויש על מה ועם מי לדבר. שום לטלפון חדש. יחסית לסיפור הזה, טקס הפרידה זכה לעניין תקשורתי מרשים. זהו, וזהו מסיים את תפקידו. פיסת היסטוריה, נכון, תראו. שלום, אדוני. שלום וברכה. יש פה טלפון ציבורי? היה. רויוס, קצר בשבילי. כנראה פעם שהיינו נמוכים זה עבד לא רע. ריבונו של עולם, אומר האיש בליבו פנימה, הרי חייב להימצא בשכונה לפחות קיר אחד עם טלפון ציבורי. יש כאן עוד מימים מהם להשכרה ומספרי טלפון שתלויים פה, תראו. היו פה טלפונים ציבוריים. היו. בירושלים נפלה ההחלטה, שלום ולא להתראות. יש לנו כ-350 כרגע, אנחנו נוריד את כולם, נפנה את המרחב הציבורי. ותתפלאו, לסיפור הזה יש גם צדדים אפלים. עשרות ילדים נפגעו מהטלפונים האלה. כשילדים מסיימים את הבתי ספר בשעות הצהריים, יש אנשים שיושבים בבתים, במרחק ראייה מהטלפון, רואים שאיזה ילד עובר ליד ליד הטלפון, לבד. ופשוט מתקשרים שהוא יענה, ומנסים להביא אותו לאיזה חדר פדופילי במילים ברורות. אתה יודע, זה נהיה כבר איזה דפוס פעולה. יצאנו לחפש טלפון ציבורי פעיל, חסר סיכוי, אמרו לנו. אנחנו כאן בלב אחת השכונות החרביות בירושלים, טוב, פלאפון, פלאפון אני אומר, אה? אי אפשר להשתחרר מהעניין הזה. בוא, עופר, בוא נראה אותו. חביבי, יש עליו גיל, חבל על הזמן על הדבר הזה. לפי יש אגב, בשכונות החרדיות לא מעט פלאפונים, טלפונים כאלה פעילים לגמרי. אתה בעד או נגד? נגד מה? נגד הפלאפונים? נגד הטלפונים. אתם עושים שיקחו את זה או לא? אנחנו בעד או נגד? לא, אני לא בעד ולא נגד, אבל אני לא הולך להתראיין. אני לא בעד. לא בעד, למה? לא צריך טכנולוגיה ומספיק לך להשאיר את זה. תסביר לי למה צריך טלפון ציבורי לבחורים בישיבה. בחורים בישיבה זה לא מקובל שיש טלפון נייד. כן. אז לכן, בחורים, זה מאוד שימושי, טלפון ציבור מאוד שימושי בשבילם. וזה לא עובד פה. זה באמת בעיה, הרבה מתקשרים ומתלוננים, אז לא יודע, בינתיים אין מען. חמישה קווי חוץ, כ-40 קווי פנים ו-12 טלפונים בבתי החברים, זהו המצב בקיבוץ נען. 62 משפחות ובסך הכל 500 נפשות תלויות בחסדיו של טלפון ציבורי אחד ויחיד. פה בחרתי למסים את המוצג ההיסטורי הזה. זה הטלפון האחרון. זהו? אנחנו בעוד שבועים מורידים אותו, אורי. וואו. עוד נחזור לירושלים להמשך החיפוש, אבל עכשיו תל אביב. ולא סתם תל אביב, רחוב שיינקין. שם נמצא הטלפון הציבורי האחרון, ששרד את היד הארוכה של עיריית תל אביב. למה לא נשאיר אותו? למה אתם תשאיר אותו? היסטוריה. היו לנו 600 כאלה בעיר. לא עובדים. אף אחד מהם לא עובדים. הם בסך הכל עומדים כאן כמו איזה פח אשפה בתוך המדרכה, ואנחנו רוצים להחזיר את המדרכות להולכי הרגל. זה היה פעם תא טלפון, נכון? ציבורי. זה היה טלפון ציבורי, זה בעצם סיפרת. והנה רעיון נחמד, תא טלפון לטובת הציבור. יש בערך 10 כאלה בעיר. בעצם אפשר לכל האוכלוסייה להשתמש בזה, לכלל הציבור, להביא ספרים, לקחת ספרים. אי אפשר לטלפן. לשבת בגינה. אי אפשר לטלפן מכאן איתנו. לא, זה לא. תא טלפון ספרייה, בוא נראה מה יש כאן, אולי אפשר לקחת איזה ספר טוב. מה זה? התגנבות יחידים של ישוע כנז, הנה. אתם רואים את זה? אתה גר פה? לא, כאן זה מקום, אני קורא לזה מוזיחסן. מוזיחסן, אוקיי. מוזיאון מחסן.
ברמת גן מצאנו מאגר אספנות. כשאתה נכנס לחדר הזה, זה סימן מובהק שאתה ישן. זה עוד מתקדם יחסית, זה עם לחצנים. כן, זה לפני. זה אחרי החוגה. אחרי החוגה. הסימון נכנס כאן. פה הסימון. כאן אתה רואה ברגע שזה שיחת חוץ, אז אתה רואה כאן כמה הסימונים אתה נשארו לך. גברתי, סליחה, יש בבקשה הסימונים? לא. אין הסימונים. הסימונים. אנשים אוגרים. אין הסימונים. מזמינים עוד מחוץ לארץ. אוקיי, זה טלקרדים, זה כבר תקופה של שנות ה-90. פה התקדמנו. פה, מה זה התקדמנו? הפכנו להיות תקופה של העידן המאה ה-20. ויש גם מי שאוספים כרטיסי טלקרד. היום מתקיים בתל אביב הכינוס השנתי של אספני הטלקרד בישראל. משה נסטלבאום מוסר כי מאות אספנים הגיעו לכינוס כדי להיפגש ולהחליף כרטיסים. הבן אדם הזה שיושב לצידי ומיד תראו אותו אחרי שנסיים לחבר אותו למיקרופון, בסדר, יש זמן, עוסק בתור תחביב אמנם, אבל עוסק באיסוף טלקרטים, וזה רק דוגמה אחת, זה טלקרט מוזהב של אלביס שמגיע מחול. אז אם אנחנו כבר כאן, בחיי תראו מה גיליתי, אני חולה קולנוע, אז הנה הלוח המודעות של הסרטים, תראו אותי מי הגנרלית, עם גילה אלמגור, משחק 8 שבועות, בבית קולנוע אורדיה, הצוללת צהובה, החיפושיות, ושלגר עם הגשש החיוור. האצבע מסיעה מרוב החיוגים. הבטחנו לחזור לירושלים, הנה רגע השיא במסע בעקבות הציבורי. הנה עוד אחד, בוא נראה. יש קו. יש טלפון. אני מדבר עם העירייה, כרגיל תפוס. שלום עיריית ירושלים. אנחנו מדברים מתת טלפון ציבורי. שפו שעוד יש לכם דברים כאלה בעיר. ברוכים הבאים לעיריית ירושלים. תודה, תודה, לא, לא, אין שום תקלה, הכל בסדר. החיים בלי טלפון ציבורי. כאילו מעולם הוא לא היה כאן. יאללה ביי, להתראות. בכל מיני פסים, אומרת למציא, עוד פעם תיכנסי.